מזל טוב, שי. תומר כאילו. יאללה. תומר, מה שלומך? תראה, אחרי החתונה, אתה רואה אותי פה בסורגים האלה פה? אני אפשר להגיד בכלא, אבל אני סתם צוחק. שיהיה לך בשעה טובה, ושיהיה לך באמת מזל טוב. ואני ממליץ לכם בחום בתור זוג, להסתכל באינטרנט על הרב זמיר כהן, סוד אושר בחיי הנישואים. זה מאוד מאוד עוזר בזוגיות. זה מרומם וזה משהו שקשה מאוד להסביר אותו. אז שיהיה לך בהצלחה ושיהיה לך בכיף. ושלא תהיה כמוני בסורגים, מאחורי הסורגים. ביי, להתראות. היי תומר. היי תומר. מזל טוב. המון מזל טוב. לקח הרבה זמן אבל בסוף זה הגיע. עד 100 כסרים. שתהיו מאושרים ביחד. וישו לכם המון ילדים. שתשמרו אחד על השני. ותאהבו בלי סוף. ותכבדו אחד את השני. ותעזרו אחד לשני. ואנחנו אוהבות אתכם. כן, תמיד. גם שאנחנו לא איתכם בחתונה. לא, שזה לא צריך להגיד. מזל טוב. תומר, מזל טוב, 120, שאחלה חתונה. תומר מותק, מזל טוב לנישואים, עכשיו מתחילים החיים האמיתיים. למרות שאנחנו חברים בעיקר בכדורגל, אנחנו שכנים טובים, אני רוצה לאחל לך מזל טוב, ותראו, תפס אותי באמצע ספורט, כולי מזיע כמו שאתה רגיל לראות אותי בדרך כלל. שיהיה הרבה מזל טוב, תהיו מאושרים ביחד, תביאו ילדים לעולם, אוהב אותך. תומר, אח שלנו, מזל טוב פה מצוות הכדורגל. מזל טוב אחי, צוות ברזיל ברם. אנחנו אוהבים אותך מאוד, נקווה שגם אחרי החתונה תבוא, תמשיך לשחק איתנו. זה התקווה שלנו למעשה, אנחנו צריכים שתבוא. כן, צריכים אותך פה בתור שותף איתנו. עכשיו הכדור בורח, קצת, אבל לא משנה. צריך אותך שתבוא שתי משימות מדויקות. שתתבכיין קצת. יאללה תומר, מזל טוב, שיהיה לך בהצלחה בנישואים, ואם תהיה בכלל ככה בנישואים כמו שאתה בכדורגל, לא תחזיק מעמד אחי. שיהיה מזל טוב. תומר אחי, מזל טוב, שיהיה לך הרבה שמחה בחתונה שלך אחי, ושיהיה לך הרבה ילדים בריאים. אני מקווה שהחשפנית כוסית. מזל טוב לרגל נישואיך תומר, מאחל לך המון אושר ובריאות והצלחה בחיים. תומר חכם הגדול, אנחנו מכירים כבר הרבה זמן, בערך מהיסודי. רציתי לאחל לך המון מזל טוב, בריאות, אושר, ובעזרת השם, שנה הבאה, קטן כזה. מזל טוב. תומר היקר, שיהיה לך המון מזל טוב, הרבה הצלחה, שתזכה לנחת ולהרבה אושר בחיי הנישואין, וקבל ממני טיפ קטן בתור אחד שנשוי כבר 8 שנים, תדאג שאשתך תהיה מלכה, והיא כבר תדאג שאתה תהיה המלך. אוהב אותך. תומר חכם, שמעתי שאתה מתחתן, אני מאחל לך המון מזל טוב, המון אושר, שתצליח, תגיע למקומות רחוקים. אני זוכר אותך, אני חייב להגיד את זה, מהכדורגל. כשהיית נדבקתי לרגל, לא נותן לי לזוז לשנייה, לא אשכח לך את זה, אבל עדיין אני מאחל לך שיהיה לך הכי טוב בעולם, עם אשתך לעתיד, תצליח. תומר ולאולה יקרים, מזל טוב לרגל החתונה. מאחל לכם המון אושר, בריאות והצלחה עם משפחה גדולה ושמחה. אוהב אתכם, שלומי דניאל, האורבות הכי גדול. מזל טוב לתומר. מזל טוב תומר. תומר, שיהיה לך מזל טוב, אושר, בריאות והצלחה, הרבה ילדים, מאחל אבא של צ'יקו. מזל טוב מברוך מדלתא, זוכר ימים שעברו, תבוא לבקר. הרבה מזל טוב. תומר, מזל טוב אח שלי, אוהב אותך, כל חדרה אוהבים אותך, הרבה בריאות והצלחה אחי. היי תומר מותק, הרבה מזל טוב, הצלחה. תומר ורעייתו, מזל טוב, עד 120, הרבה ילדים, ותצליחו בחיים, ושיהיה לכם רק טוב בעולם. לתומר ואולה, אני מאחל ליום נישואיכם הרבה מזל טוב, שיהיה לכם הרבה אושר, נחת, ובעזרת השם הרבה ילדים, ושיהיה לך רק טוב, כי מגיע לך, אתה בן אדם, נשמה טובה. לא יודע אם זה הכי טוב, מזל טוב לתומר, הרבה ילדים.
לזכר הימים ההם, מזל טוב, תומי, נשיקות. מזל טוב, תומר, בהצלחה, תודה. מזל טוב, תומר, אני מאחל לך הצלחה לרגל נישואיך, ושתהיה ברכת האל, ברכת האלוהים, הילת זוהר מעל לראשך, מאירה באור יקרות בכל אורחותיך ונתיבותיך בחיים, עלה והצלח ויהי אלוקים עמך, בכל אשר תלך לטובה. מזל טוב, תומר, הרבה אושר. תומר ואולה היקרים, אני מאחלת לכם המון המון אושר, הצלחה, המון ילדים קטנים בעזרת השם שהגיעו מהר. עכשיו יושב לך בווילה יוקרתית, ורואה את הברכות של כולם. אז אני אוהבת אתכם המון, המון נשיקות וחיבוקים, ושתהנו ושתעשו חיים, שיהיה לכם רק טוב והמון הצלחה. מזל טוב. מה אני אגיד לך? שיהיה לך הרבה מזל, הרבה אושר. אני מקווה שמצאת את אהבת חייך, שתגרום לך הרבה שמחה, ויהיו זוג יונים לנצח. מזל טוב עד 100. תומר לא מכיר אותך, בטוח שאתה בחור על הכיפק, שיהיה המון מזל טוב. לתומר ולזוגתו ליום החתונה, הרבה מזל טוב, ורק דברים טובים שיתקיימו. תומר, מה העניינים? זה גיא. שמעתי שאתה מתחתן, רציתי לאחל לך מלא מלא מזל טוב, לך אחלה חיים מאושרים, ונתראה. תומר, מותק, רציתי לאחל לכם המון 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 מזל טוב, שיהיה לכם רק כיף ומגניב ומדהים ביחד. יאללה, תעשו חיים, נשיקות. לאולה ותומר, המון מזל טוב, מאחלים מקסימה ופרץ, מה שמכונה משפחת דמיאל. המון אושר, המון צאצאים, אריכות ימים חיים משותפים נפלאים. וכך שתהיו מאושרים, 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 מאושרים. האישה תמיד אומרת את המילה האחרונה כזו. עומר, מזל טוב, יא נקניק. פעם הבאה כשאתה מתחתן, תודיע לפני, בסדר? I don't know, no. רייך, איפה שחור? תומר, מזל טוב אחי, מזל טוב לרגע החתונה שלך, שיהיה מזל וששון, תקימו בית יהודי בארץ ישראל, אמן. ביי ביי, אורן רייך, לס וגאס. ביי! לתומר חכם הנכבד, מזל טוב לרגל חתונתך. אני מקווה שהאוכל באולם יהיה טרי ובריא. אני מקווה שרב המלצרים יפקח על העובדים, שהתקליטן ינגן מוזיקה מיוחדת, והמסיבת הרווקים תהיה מוצלחת ומיוחדת. אאחל לך רק אושר ואושר עם בת זוגתך, בכבוד רב, יעקב בארי. אתה יכול לדבר. מזל טוב לתומר ותלמידי ישיבה, ונחת ובריאות והצלחה. תומר שלום, לא ראיתי לך הרבה מאוד זמן, הרבה מאוד שנים. אני מבין שאתה מתחתן, שיהיה לך הרבה מזל טוב, שיהיה לך רק כיף והרבה נחת. תומר חכם, המון מזל טוב, הרבה אושר ובריאות ונחת, לאולה גם, והרבה אושר ובריאות והצלחה בחיים, ויאללה ילדים חביבי, מתחתנים ומריצים את העניינים, בהצלחה והמון מזל טוב. תגיד משהו? מה אמרת? שרק ישטוף באמת את הכלים. לא רק סתם יעשה...
אחי, אם תתחתן זה מה שיקרה. שיהיה המון מזל טוב, המון בהצלחה. תדאג שיהיה קרם לחוט בסבון כלים, זה עוזר. מזל טוב, תומר. תומר, בגלל שהכנת לי מתנה כזאת יפה למסיבת הרווקות שלי, החלטתי להכין משהו קטן למסיבת הרווקים שלך. נראה לך? מקווה שאתה נהנה מיליון וניפגש בשני. אוהבת אותך.